אנחנו חילקתי לכם בשיעור שעבר את תרגיל מספר 1, הפתרון של תרגיל מספר 1. עברתם עליו? יש שאלות? מישהו לא מבין משהו באחת משיטות הפחת? אנחנו ניתקל בכל אחת משיטות הפחת האלה גם במהלך התרגילים, ככה שאם יהיו שאלות, אז זה הזמן לשאול. בכל השיטות זה תמיד לשנה הראשונה של הנכס, חוץ מהראשונה? בשיטת קו הישר, הוצאות הפחת הן שוות כל השנים. בסכום ספרות, אתם צריכים לחשב סכום ספרות, ולכל שנה יש לכם את השבר שלה בעצם, את האחוז שלה, לשנה. ככה זה גם באחוז קבוע מיתרה פוחתת. ובשיטת התפוקה, בשיטת התפוקה בעצם מה אורך החיים שלכם? לפי כמה? מה זה אורך? התפוקה המקסימלית. לא יגידו לכם שהנכס חי 5 שנים, יגידו לכם שהנכס, התפוקה המקסימלית שלו היא נגיד כמה 10,000 שעות, יחידות או לא יודעת מה. קו הישר הוצאות הפחת שוות על פני כל שנה. כן. ויש לנו סכום ספרות שאתם צריכים לחשב את הסכום ספרות, או יורד או עולה. שיטת התפוקה, אמרנו שאורך החיים שלכם זה התפוקה המקסימלית בעצם. ואתם מפחיתים לפי התפוקה בפועל חלקי התפוקה המקסימלית, ויש אחוז קבוע מיתרה פוחתת, שזה בעצם אחוז שמגלם בתוכו את ערך הגרת כבר. זאת אומרת שכשאתם מפחיתים, אתם כופלים את העלות כולל הגרת באחוז הזה, מחשבים הוצאות פחת לכל שנה שלמה שהנכס חי, ומחלקים אותה באופן יחסי לפי התקופה. עוד שאלות? עכשיו אנחנו עם התרגיל הזה. בסדר? אני לא אוהב את הקיצורי דרך, אבל נראה את זה. טוב. שאלה 3. חברת שירה בע"מ רכשה ב-1.1.2007 מכונת דפוס משוכללת להדפסה על נייר וחיתוכו לגודל רצוי. עלות המכונה 1,430,000 וערך הגרת שהוערך ביום הרכישה הוא 50,000 ש"ח. אורך החיים של מכונת הדפוס הוא 5 שנים, ואורך חיי הסכינים, סכיני החיתוך, 3 שנים. אז מה אנחנו רואים שיש לנו פה? מכונה וסכינים, יש לנו פה בעצם הפחתה בשיטת הרכיבים. שיש לנו נכס אחד שלם שמופרד לרכיבים. כל רכיב יש לו אורך חיים משל עצמו, עלות משל עצמו, שיטת פחת שונה. בעצם אתם מנהלים כל רכיב בנפרד, מגיעים לסוף השנה, לא לשכוח שזה נכס אחד. אתם צריכים להציג את הנכס, סך הכל, איך הוא נראה במאזן, שהוא מורכב מכל הרכיבים. בסדר? לא מספיק להראות הצגה של רכיב אחד במאזן, אלא אתם צריכים לחבר את כל הרכיבים ביחד ולהגיע להצגה הכוללת של הנכס. אז אומרים לנו שאורך החיים של המכונה 5 שנים והסכינים 3 שנים, והחברה מציגה בשיטת העלות. ערך הגרת מיוחס כולו למכונה, ערכם של הסכינים בתום 3 שנים לאחר ההחלפה הוא 0. מה זה אומר? שה50,000 גרת, למי מיוחס כולו? למכונה, והגרת של הסכינים 0. עלות סכיני החיתוך ביום הרכישה 180,000 ש"ח, כלולים בעלות המכונה. זאת אומרת שבתוך 1,430,000, עלות כל המכונה, יש 180,000 שמיוחס לסכינים, והיתר מיוחס לגוף המכונה. ב-1.1.2010 החליפה החברה את הסכינים, סכיני החיתוך, עלותם בפועל הייתה 250,000 ש"ח. אז בעצם אחרי 3 שנים, אחרי שבעצם אורח החיים שלהם מסתיים, החברה הרי לא יכלה להשתמש בהם, היא החליפה בחדשים. קנתה חדשים ב-250,000 ש"ח. שיטת הפחת לגוף המכונה קו ישר, לסכינים סכום ספרות שנים יורד. אז אנחנו כבר רואים שלכל רכיב יש עלות משל עצמו, ושיטת פחת שונה, ואורך חיים גם. ערך הגרת של סכיני החיתוך החדשים לאחר 2 הוא הינו 16% מעלותם. בתאריך 1.1.12 מכרה החברה את המכונה תמורת 100,000 ש"ח. אז בעצם עכשיו אנחנו מתחילים ממועד הרכישה ומתקדמים לאורך השנים. אז נתחיל קודם כל מנתונים כלליים. אני ממליצה לכם גם בבחינה מן הסתם תקבלו שאלה גדולה עם נכס שיהיו לו כמה רכיבים. ממליצה לכם לרכז את הנתונים לכל רכיב, לרשום את העלות שלו, את שיטת הפחת שלו, כמה שנים להפחתה, כל מה שרלוונטי לגביו, ואז כל פעם לחזור לאותם נתונים מאשר לחזור כל פעם לנתוני השאלה,
שרוב הסיכויים שאם תחזרו לנתוני השאלה, תתבלבלו, העין תקפוץ לכם. תרכזו לכם הכל מסודר, ואז תרוצו לפתרון השאלה. אז דבר ראשון, יש לנו, אנחנו יודעים שיש לנו שני רכיבים, גוף וסכינים, ולכל אחד מהם יש עלות. מה אנחנו יודעים? שסך הכל העלות שלהם? 1,430,000. והסכינים אמרו לנו ש-180, והגוף 1,250,000. בעצם זה מה שנשאר. זה העלות של כל רכיב. לכל רכיב כזה אני יודעת שיש גם אורך חיים שהוא שונה. הגוף חי 5 שנים והסכינים 3 שנים. שיטת פחת, את הגוף אני מפחיתה בקו ישר והסכינים בסכום ספרות יורד. אם אני מפחיתה אותם בסכום ספרות יורד, מה אני צריכה לחשב בהתחלה? סכום ספרות השנים. סכום ספרות השנים זה 3 כפול 3 פלוס 1 חלקי 2. בעצם 3 כפול 4 חלקי 2, סך הכל 6. וגרת. אני יודעת שלגוף יש גרת של 50,000. אמרו לי שכל הגרת מיוחס לגוף, ולסכינים ערך הגרת הוא 0. אז ריכזתי את כל הנתונים, ועם הנתונים האלה אני רצה כל שנה. כי אני רק בראשון הראשון 10 יהיה לי אותם. הם עוד לא קיימים מבחינתי. עכשיו אני מפחיתה 2007, 2008 ו-2009 לפי הנתונים האלה. כדי לא להתבלבל. מתי שהם מתחילים להיות רלוונטיים, אז אני מכניסה אותם לתמונה. טוב, אז אני בשנת 2007. מה פקודת יומן ראשונה ב-2007? רכישה. פקודת יומן לרכישה של המכונה. ראשון לראשון 2007. רכישה, חובה, מכונה. זכות מזומן, 1,430,000. אפשר היה להפריד פה לרכיבים, אפשר, זה לא משנה. חובה מכונה, זכות מזומן, והשתמשתי שנה במכונה, מה אני צריכה לרשום? הוצאות פחת. אז יש לי חובה, הוצאות פחת של הגוף, זכות פחת נצבר, ויהיה לי הוצאות פחת על הסכינים. בעיקרון לכל אחד מהם, אפשר פקודת יומן אחת, זה לא משנה. אבל אתם צריכים לדעת שכל אחד מהם החישוב הוא נפרד. אפשר, אפשר, זה לא משנה. אז מה קורה לנו עם הגוף? אנחנו מפחיתים עלות של 1,250,000, פחות מה? פחות 50,000 גרת. כל זה חלקי 5 שנים, סך הכל 240,000. 240,000 הזה ירוץ איתנו על פני 5 שנים, נכון? קו ישר, הוצאות פחת שוות, אין צורך לחשב כל פעם מחדש. והוצאות פחת של הסכינים. הסכינים אני יודעת שהעלות שלהם להפחתה היא 180,000. ואני מפחיתה בשיטת סכום ספרות שנים יורד, אז אני צריכה להפחית על פני 3 חלקי 6. סך הכל 90,000. ואני מחלקת לכם את ההצגה במאזן. תעלו את זה בבקשה למעלה. אם נסתכל על ההצגה במאזן, תתקנו רק בבקשת השנה הראשונה, הצגה במאזן ליום 31 דצמבר 2007, ולא 9. אתם רואים שרשום 9? בדף הראשון, רשום למעלה 9, זה 7. כולם קיבלו? בכותרת הראשונה, מאזן לדצמבר 2009, זה 7. זו השנה הראשונה.
אם נסתכל על המאזן של השנה הראשונה, בעצם אנחנו רואים שהעלות שלנו, הסך הכל של המכונה, מורכב מהגוף ומהסכינים, שלכל אחד מהם יש עלות ופחת נצבר. אתם רואים את זה? בסופו של דבר במאזן, מה שאנחנו נראה זה את הסך הכל. את הטור של הסך הכל מכונה, שזה 1,430,000, בניכוי 330. אבל הסך הכל הזה מורכב משני רכיבים. זה יכול להיות מורכב גם משניים, שלושה וארבעה רכיבים. בסדר? ודוח רווח והפסד, נזקף לנו בעצם כל מה שרשמנו מול הוצאות פחת. אז יש לנו הוצאות פחת של הגוף ושל הסכינים שנזקפו לדוח רווח והפסד. שנת 2008. כן. אז דבר ראשון, אני רושמת הוצאות פחת על הגוף באיזה סכום? 240,000 ללא שינוי. קו ישר. ו... כן. זה רוב הסיכויים שהתבקש. והוצאות פחת של הסכינים. יש לנו 180,000, לפי איזה שבר? לפי 2 חלקי 6. בשנה הראשונה הפחתנו 3 חלקי 6, בשנה השנייה 2 חלקי 6, ושנה הבאה נשלים את השישית. 60,000. הגענו לסוף שנה, לא קרה עוד שום דבר, ואנחנו מציגים מאזן. שימו לב שבמאזן, אנחנו נראה שהפחת הנצבר גדל בהשוואה לשנה קודמת בגובה הוצאות הפחת שרשמנו השנה. הגדלנו את הפחת הנצבר בגובה הוצאות הפחת. והאם העלות השתנתה? לא. העלות לא השתנתה. אז רק הפחת הנצבר גדל בגובה הוצאות הפחת שרשמנו השנה. כולם רואים את זה? את ההצגה לדצמבר 8? ובדוח רווח והפסד יש לנו את הוצאות הפחת שרשמנו גם על הסכינים וגם על הגוף. ושנת 2009. יש לנו הוצאות פחת על הגוף, עדיין אנחנו בקו ישר, לא קרה שום דבר. 240,000. הוצאות פחת על הסכינים. 30. יש לנו בעצם את ה-180,000 כפול 60. שישית. סך הכל 30,000. הגענו לשנה השלישית של הסכינים. נכון? 2007, 2008 ו-2009. מה אנחנו אמורים לראות במאזן עכשיו לגבי הסכינים? מה אנחנו מצפים לראות? שהעלות מופחתת היא 0. העלות היא בגובה הפחת הנצבר. למה 0 ולא משהו אחר? כי אין גרת. אם היה גרת, היינו מצפים לראות בעלות המופחתת את ערך הגרת. הפקודה, החישוב של האיפוס, היא תמיד באה בשנה העוקבת? מה זה של האיפוס? של הגריעה? ביום שאני קונה אני גורעת. ביום שאני קונה אני גורעת. לא משנה. אז כל עוד לא אמרו לי אני לא גורעת. גם פה, בעיקרון זה הנחה שהחברה גרעה ורכשה. אבל בעיקרון היו צריכים להגיד לכם שהיא זרקה אותם או לא יודעת מה עשתה איתם. בסדר? לא היית עושה גריעה. כל עוד לא אמרו לך, לא. לא, אבל פיזית הם יכולים להיות זרוקים במחסן. עדיין, אבל אתה תציג עלות ופחת נצבר. הם קיימים אצלך במחסן. אז ההנחה היא שזה גריעה ואז רכישה. זה הנחה. כל עוד לא נתון, בבחינה תחפש שזה יהיה נתון. אנחנו נעשה את זה. במאזן של 31 לדצמבר 2009, אנחנו רואים שסך הכל העלות מופחתת של הסכינים היא 0. כי הם הופחתו במלואם, אנחנו בתום 3 שנים, ולכן זה מסתדר והגיוני לנו. גוף המכונה צבר עוד שנה. גדלנו את הפחת הנצבר בהשוואה לשנה קודמת ב-240,000 נוספים. הוצאות פחת, יש לנו את הוצאות הפחת של הגוף ושל הסכינים, שאנחנו זוקפים אותם לדוח רווח והפסד. שימו לב במבחן, ככה אתם צריכים להציג את זה. בסדר? שאלה פתוחה. זו ההצגה הנדרשת. והגענו לשנת 2010. פה אני עושה, זה ההנחה היא שאני גורעת, זורקת אותם, ואז קונה סכינים חדשים.
אבל בעיקרון זה היה אמור להיות נתון, אה? מה פתאום? זה רשמתי הוצאות פחת על זה שהשתמשתי שנה. אז אנחנו נראה את זה. אני גורעת את היתרות האלה, אני אראה את זה. טוב, אנחנו בשנת 2010. מה אנחנו יודעים שקרה ב-2010? רכשנו סכינים חדשים. אז יש לנו ראשון לראשון 2010, רכישת סכינים חדשים. אז בעצם יש לי עכשיו פה נכס חדש, שאני עכשיו רוצה לדעת מה בעצם העלות שלו ומה העומדנים שלו, איך אני אפחית אותו. אז אני הולכת ורושמת לי עכשיו את הנתונים שמתייחסים מבחינתי לסכינים החדשים. אז מה אני יודעת לגביהם? כמה הם עלו לי? 250. ואני רוצה לדעת... אוקיי, בסדר, יש לי גרת של 16% כפול 250 אלף. שזה 40 אלף, ואורך חיים. כמה אני מפחיתה את הסכינים? בעיקרון אנחנו הבנו מנתונים, מקריאה של השאלה, שסכינים כאלה יכולים לחיות 3 שנים. 3 שנים זה אורך החיים הכלכלי של הסכינים. אפשר, ניתן להשתמש בהם 3 שנים. אבל בואו נסתכל על זה מנקודת מבט של החברה הזאת. החברה הזו רכשה מכונה בראשון לראשון 2007 שחיה 5 שנים. המכונה חיה 5 שנים, קניתי סכינים ביום הראשון, חיו לי 3 שנים. הגעתי לראשון לראשון 10, כמה שנים נשאר לי למכונה? שנתיים. יש לי מה לעשות עם הסכינים האלה 3 שנים? לא. נשתמש בהם בשנה השלישית? זה לא... אז שימו לב שיש אורך חיים כלכלי ויש אורך חיים שימושי. התקן בא ואומר לנו, תפחית את הנכס לפי אורך החיים השימושי, לפי אורך החיים שאתה צופה להשתמש בו. החברה לא יכולה להשתמש בסכינים האלה בשנה השלישית, ולכן היא תפחית אותם רק על פני שנתיים. נכון, בוא נחשוב על זה פה. בוא נחשוב על זה פה, בוא תראה שזה מסתדר. אותם סכינים קניתי בראשון לראשון 2007 והגרת שלהם היה 0. למה? כי אני צפיתי ברכישה שאני אשתמש בסכינים האלה 3 שנים, שאני אמצא את החיים שלהם. אשתמש בהם עד הסוף, לא אשאיר מהם כלום ולכן הגרת 0. פה קניתי את אותם סכינים ואמרתי אני לא יכולה להשתמש בהם 3 שנים, אני אשתמש בהם 2. אז מה הגרת? 40 ולא 0. למה? כי הנכס הזה בתום 2 הוא לא שהוא שווה, הוא לא שווה 0, אני אצליח למכור אותו, הוא שווה לי משהו. אז זה בא לידי ביטוי בגרת. בסדר? הגרת לא 0, למה הוא לא 0? וזה הגיוני, כי אני מוכרת אותו אחרי 2. בסדר? עכשיו אני רוצה להכתיב לכם על זה כמה דברים, אלא אם כן חגית הכתיבה לכם ואתם לא צריכים. טוב. על ההבדל בין אורח חיים כלכלי לשימושי. טוב, אז תרשמו. טוב, אז אמרנו שהסכינים מופחתים על פני 2 ולא על פני 3 שנים. כיוון שלמכונה הסכינים יופחתו על פני 2 ולא על פני 3 שנים, כיוון שלמכונה נותרו 2 לחיות, למכונה נותרו עוד 2 לחיות למועד רכישת הסכינים החדשים. כיוון שלמכונה נותרו רק עוד 2 לחיות. והרי אמרנו שאין לחברה מה לעשות עם הסכינים, כל עוד המכונה לא פועלת. לא, נגיד אני אקנה מכונה חדשה. לא, אי אפשר להגיד נגיד, אנחנו לא בשאלה של אם. אנחנו פה מנהלים נכס. לא, את לא יכולה, אלא אם כן רשום לך. את בעיקרון מניחה שבתום 5 שנים המכונה הזו שווקת, אין מה לעשות איתה. את לא יכולה להגיד אם החברה תקנה חדשה, אז היא תוכל להשתמש. כל עוד זה לא נתון לך בשאלה, את לא יכולה להניח את זה. בסדר?
טוב, אז אורח חיים כלכלי שונה מאורח חיים שימושי. שימו לב להבדל בין כלכלי לשימושי. שימושי זה בעצם מנקודת מבט של החברה. אתם יכולים לרשום לכם? אורח חיים כלכלי הוא שונה מאורח חיים שימושי. שימושי זה מנקודת מבט החברה. לפי סעיף 50 ליאס 16, תפתחו ציטוט. לפי סעיף 50 ליאס 16, הסכום בר פחת של נכס, הסכום בר פחת של נכס, יוקצה באופן שיטתי על פני אורך חייו השימושיים. תדגישו את המילה שימושיים. תסגרו ציטוט. נקודה. אורך חיים שימושי מוגדר בסעיף 6 לתקן. ותפתחו ציטוט, כפרק הזמן שלאורכו הנכס חזוי להיות זמין. אני אכתיב כל הזמן, איזה שקט. חזוי להיות זמין לשימוש של הישות. לשימוש של הישות. אז בעצם אנחנו רואים שהחברה צריכה להפחית לפי מה שהיא צופה להשתמש בנכס, ולא לפי האורך חיים הכלכלי. עכשיו בואו נחשוב שנייה. כלכלי, אמרתי, הסכינים האלה, אם חברה אחרת הייתה רוכשת, או אותה חברה שהיא קנתה ביום הראשון, בראשון הראשון 2007, הם יכולים לתת תפוקה 3 שנים. זה כלכלי. כלכלית ניתן להשתמש בהם 3 שנים. אבל מנקודת מבט של החברה, שימושי, אורך חיים שימושי, כמה אני יכולה להשתמש בהם? רק 2. כי אין לי, המכונה שלי מתה אחרי 5 שנים. אין לה ערך. נכון, כי זה רכיב בתוך מכונה. עכשיו בואו נחשוב על זה רגע. יש לנו כלכלי ויש לנו שימושי. האם אורח חיים שימושי יכול להיות יותר גבוה מאורח חיים כלכלי? לא. יפה, אז הנה עניתם על שאלה אמריקאית. אחת הטענות בשאלה, אתם תראו, במבחנים שנים קודמות, האם אורח חיים כלכלי יכול להיות יותר גבוה, אם אורח חיים שימושי יכול להיות יותר גבוה מכלכלי. אז כלכלי זה המקסימום. כלכלי זה המקסימום תפוקה שה... מקסימום יכולת שימוש בנכס. טוב. אז אמרנו, עכשיו אורך החיים הוא 2, ואז אנחנו נחשב סכום ספרות, כי אנחנו עדיין בשיטת סכום ספרות. 2 כפול 3 חלקי 2. 3. סכום ספרות שנים, 3. כן, כן. ומוכרת את היתרה. לא, הכלכלי זה המקסימום שניתן להפיק מהנכס. תכף, עכשיו נראה. אז רגע לפני שאני קונה, ההנחה שלי פה, שאני זורקת את הסכינים האלה לפח. לא נתון, לא אמרו את זה בשאלה, אבל ההנחה של הפתרון, שאני זורקת את הסכינים האלה. אם אני זורקת את הסכינים האלה, אני לא רוצה בכלל לראות שהם יופיעו לי במאזן. אז הפקודה הראשונה זה גריעת הסכינים הישנים. איך הם מופיעים לי במאזן באותו יום, בראשון לראשון 10? יש לי עלות של 180, פחת נצבר של 180. אז כדי להעיף את היתרות האלה מהספרים, אני צריכה לעשות חובה פחת נצבר 180 וזכות עלות 180. נכון? בעצם זה כמו פקודת יומן למחירה, רק ש... מה אין לי פה? לא קיבלתי כסף. לא קיבלתי כסף. בעיקרון, זה היה אמור להיות נתון שהחברה זרקה את הסכינים. כל עוד הסכינים יושבים במחסן החברה, נמצאים, לא יודעת איפה, בבעלות החברה, את לא יכולה לגרוע אותם. זה הנחה. אמרתי הנחה. הנחת פתרון שהיא זרקה אותם. לא, לא יהיה לכם דבר כזה.
כן, לא, במבחן זה לא זה. עוד שאלות? בעיקרון לא. אם לא, לא, אם הייתם מקבלים דבר כזה במבחן, גם מי שלא היה גורע, זה לא היה. זה הגריעה, כן. טוב, אז זרקנו את הסכינים, זה הגריעה, ועכשיו אני קונה. אז יש לי פקודה לרכישה. חובה סכינים, זכות מזומן, 250,000. ויש לי הוצאות פחת. חובה הוצאות פחת. גוף, זכות פחת נצבר בגובה של 240,000. אני מזכירה לכם של הגוף באיזה שנה אני? של פחת? שנה רביעית. ואני בשיטת הקו הישר, ולכן הוצאות הפחת שוות זהות בכל שנה. אני נשארתי עם ה-240 שחישבתי. מה השתנה לי? הסכינים. אז יש לי חובה. הוצאות פחת, סכינים, זכות פחת נצבר. עכשיו אני מפחיתה איזה עלות? 250. של 250, ה-180 כבר לא קיים. 250 אלף. פחות 40 כפול 2 חלקי 3. סך הכל 140 אלף. מה? שאלה? טוב. אם נסתכל עכשיו על המאזן של דצמבר 2010, אנחנו רואים שהגוף של המכונה צבר עוד שנה, ואיזה סכינים אנחנו רואים? במקום 180 אנחנו רואים עלות של 250, בניכוי הפחת שצברנו 140 אלף. דוח רווח והפסד, כרגיל, אנחנו נראה הוצאות פחת, סכינים וגוף. ושנת 2011. שנת 2011, הגענו בעצם לשנה החמישית. יש לנו לרשום הוצאות פחת על הגוף. של 240 אלף. ו-250 אלף. פחות 40 אלף. כפול מה שנותר לי. 1 חלקי 3. סך הכל 70 אלף. אז סיימנו, הגענו לשנה החמישית. הפחתנו את הגוף 5 שנים, והפחתנו את הסכינים 2. מה אנחנו מצפים עכשיו לראות במאזן? עלות מופחתת. את הגרת. הגוף נצפה לראות עלות מופחתת של 50 אלף, ואת הסכינים נצפה לראות עלות מופחתת של 40 אלף. אם נסתכל במאזן שחילקתי לכם, אנחנו רואים שבאמת זה מה שקיבלנו. סך הכל יש לנו עלות מופחתת של 90 אלף. שמורכבת מגרת של 50 ועוד גרת של 40. בעיקרון ההצגה היא צריכה להיות הסך הכל. אבל במבחן כדי לקבל נקודות, נניח וסכמת דברים לא נכונים או זה, אני צריכה לראות את ההרכב. אם לא תיתן את ההרכב, אני לא אבין איך הגעת לטעות, קצת יותר בעייתי. בסדר? אפילו לא לרשום ככה, לעשות זה ועוד זה. בסדר? טוב, והגענו עכשיו לראשון לראשון 12 ואומרים לנו שיש לנו מחירה. אז בעיקרון כל פעם שיש לנו מחירה, מה אנחנו עושים? קיבלנו כסף וצד שני, אנחנו צריכים לגרוע את היתרות המאזניות מהספרים. כדי לגרוע יתרות מאזניות אנחנו צריכים לדעת איך המכונה הזו בכלל מוצגת ביום המחירה. אז במקרה הזה יש לנו כבר את המאזן של ה-31 לדצמבר 11, אז אנחנו כבר יודעים איך המכונה הזו נראית במאזן. ולכן קל לנו. אז ישר נעבור לפקודת יומן. למכירה, ראשון לראשון 12, חובה מזומן 100,000. מה עוד אני צריכה לעשות? לאפס את הפחת הנצבר, חובה פחת נצבר 1,410,000 מהמאזן. זכות עלות 1,500,000 גם מהמאזן. ומה נשאר לנו פלאג נאמבר? רווח הון 10,000. גרעתי אותם. גרעתי, חובה, עשיתי חובה פחת נצבר.
ברגע שאני גורעת או מוכרת, אין לי יותר יתרות בגין אותו נכס. מבחינתי, הסכינים, ברגע שעשיתי להם פקודת גריעה, הם לא קיימים. מיליון וחצי זה המיליון 250 של הגוף. מיליון 250 של הגוף, פלוס סכינים, איזה סכינים? ה-180 או ה-250 החדשים. בסדר? טוב, שאלות על השאלה הזו. לא. לא, חבר'ה, זו לא שאלה מבחינה. לא. ממש לא. לא. ש? ברור. אומרים לכם, מחירה של מכונה זה הנכס בכללותו. חברה מכרה את כל הנכס. לא אומרים לך שהיא מכרה רק רכיב מסוים. בסדר? וגם תשימו לב שאם אתם בשאלה של רכיבים, לא יכולים להגיד לכם פתאום שבאמצע החיים החברה מכרה רכיב אחד, וזהו. כי מה ההיגיון? איך אפשר לעשות דבר כזה? יש לי מכונה נניח שמורכבת מכמה רכיבים, ואת הרכיב השלישי החלטתי פתאום למכור. אז קודם כל זה צריך להדליק לכם נורה אדומה, שלא יכולים למכור רכיב מסוים בלי לקנות באותו יום רכיב אחר. כי המכונה, אתם הרי רושמים לה פחת כל הזמן. אם המכונה הושבתה, צריכים להגיד לכם שהשביתו את המכונה. כי זה שמכרו רכיב אחד, זה אומר שהמכונה מושבתת. שאלה, בשאלות אתם תראו לפעמים מצבים שמכרו רכיב אחד, או החליפו רכיב אחד, אבל באותו יום קנו חדש. או שרכיב אחד נשרף, או לא יודעת מה, ובאותו יום קנו חדש. אחרת המכונה מושבתת. בסדר? שאלה 5. בראשון 2009 רכשה חברת אייל מכונה בעלות של 450 אלף שקל. המכונה מופחתת בשיטת... מכונה מופחתת בשיטת הקו הישר על פני 5 שנים. ערך הגרת הוערך ביום הרכישה ב-30 אלף ש"ח. ב-1.7.2011, לאחר בחינת נתוני המכונה, החליטה הנהלת החברה לשנות את שיטת הפחת לסכום ספרות שנים יורד. כמו כן, באותו יום הוערכו מחדש עומדני המכונה, ונקבע כי יתרת אורך חיים מ-1.7.11 היא 4.5 שנים, והגרת בתום התקופה הוא 10,000. אז יש לנו פה שינוי שיטת פחת וכל מיני שינוי עומדן על הגרת ועל אורך החיים. שינוי עומדן ושינוי שיטה, שינוי שיטה מטופל כשינוי עומדן, ושינוי עומדן מטופל מתחילת שנה. זאת אומרת ש... גם אומרים לכם פה שכל אחד מהשינויים האלה קרה, אחד ב-15 למרץ, אחד ב-15 ליוני, אחד ב-20 בספטמבר, מבחינתכם הטיפול החשבונאי הוא לראשון לראשון של אותה שנה. בסדר? אז אנחנו נצטרך להתאים את כל הנתונים ליום הטיפול החשבונאי לראשון לראשון. כלומר, להוסיף חצי שנה, כן. אז בואו נראה איך אנחנו מטפלים בשינוי עומדן הזה. לפני זה נתחיל לטפל בנכס מיום הרכישה ונתקדם עד היום הזה. שנת 2009, פקודת יומן ראשונה. פקודת יומן ראשונה, רכישה. חובה מכונה, זכות מזומן, 450 אלף. חובה הוצאות פחת. זכות פחת נצבר. שימו לב כמה זמן, כמה חודשים אתם משתמשים בנכס. אם אתם משתמשים בו שנה, או 9 חודשים, או 6 חודשים. במקרה הזה קנינו בראשון לראשון, וזה מועד ההפעלה נניח, אז 450 אלף, פחות 30 אלף, חלקי 5, אנחנו צריכים הוצאות פחת לשנה שלמה, ולכן אנחנו לא כופלים בחלק יחסי. אבל אם היינו צריכים, צריכים לשים לב לזה. שינוי שיטה מטופל כשינוי עומדן, ושינוי עומדן מטופל מתחילת שנה. אז הוצאות פחת 84,000, ואנחנו בקו ישר, ולכן זה מה שיהיה לנו גם בשנים הבאות. מאזן, 31 לדצמבר 2009, יש לנו עלות של 450,000, מינוס 84,000, עלות מופחתת 366,000.
דוח רווח והפסד, מה יראה לנו? הוצאות פחת של? 84. דוח רווח והפסד, נראה הוצאות פחת. ב-2010 קרה משהו? שינו משהו? לא קרה שום דבר, אז רק הוצאות פחת. 2010, חובה הוצאות פחת, זכות פחת נצבר, 84,000. מאזן. מה קרה לנו במאזן? הפחת הנצבר צבר עוד שנה, אז יש לנו עלות ללא שינוי, והפחת הנצבר 84,000, זה היתרת פתיחה, פלוס 84,000 זה השנה, סך הכל 168. עלות מופחתת, 282,000. טוב, דוח רווח והפסד ל-2010. יראה הוצאות פחת של 84,000. טוב, הגענו ל-2011 ויש לנו בעצם בשנה הזו את השינויי עומדן ושינוי שיטה. אז אמרנו, כל מה שאמרו לנו, אנחנו חוזרים לתחילת שנה. מבחינתנו הטיפול החשבונאי הוא בראשון לראשון. 2011, יש לנו שינוי עומדן. ברגע שיש לכם שינוי עומדן, בעצם כל שינוי שיש לכם בנכס, באיזשהו עומדן, בעלות של הנכס, כל דבר שמשנים לכם, אתם חייבים בעצם לעצור ולראות איך אתם מטפלים בו. אז במקרה הזה זיהינו שזה שינוי עומדן, מטפלים מתחילת שנה. זה אומר שמתחילת השנה, מהראשון לראשון 11, מעכשיו ועד הסוף, אתם תצטרכו לחשב הוצאות פחת על הנכס הזה לפי העומדנים שנכונים לאותו יום. כל מה שהיה עד עכשיו, מבחינתכם זה היה בסדר. זה שהחברה בחרה להפחית לפי גרת מסוים, באורך חיים מסוים, בשיטת פחת מסוימת, זה לא טעות, זה היה בסדר. עד לאותו יום זה מה שהיא רשמה וזה בסדר, זה היה לפי העומדנים האחרונים. כרגע היא שינתה את העומדנים, מהיום והלאה יש לכם נתונים חדשים. שמעתה והלאה ישמשו אתכם לחישוב הוצאות הפחת. אז כל פעם שאתם מגיעים למצב כזה, אתם רושמים נתונים חדשים. אני אעשה לזה סיכום בסוף השיעור. בסוף השיעור יש לנו זמן היום, אנחנו נעשה את זה. רגע, וטעות להגיד עד יולי? בטח שזה טעות, כי שינוי עומדן הוא תחילת שנה. אמרתי, לא משנה באיזה תאריכים היו אומרים לכם. אחד השינויים היה ב-15 למרץ, השינוי השני ב-30 ביוני, לא משנה מה. כל השינויי עומדן שקרו במהלך השנה, אתם חוזרים אחורה לתחילת שנה. אוספים את כל השינויים, מטפלים בהם לתחילת שנה. אז נתונים אלן כן זה שיבוא, אני דברת על השינוי עומדן. אז נתונים חדשים. מבחינתנו, מה יש לנו להפחית מהיום והלאה? כמה נותר לנו? מתוך עלות של 450, נותר לנו להפחית עוד 282,000. זאת אומרת שהבסיס שלכם מהיום והלאה הוא העלות המופחתת. אז עלות מופחתת לראשון לראשון 2011, יש לנו 282,000. עלות מופחתת 282,000, היא תשמש אותנו מעכשיו והלאה לחישוב הוצאות הפחת ביחד עם כל העומדנים החדשים. אז בואו נראה מה העומדנים החדשים שלנו. יש לנו שיטת פחת מעכשיו והלאה שסכום ספרות במקום קו ישר. הסכום ספרות יורד. מה עוד השתנה לנו? הגרת. הגרת אנחנו יודעים שהוא כבר לא סכום של 30,000 אלא 10,000. אז יש לנו גרת חדש 10,000. ושימו לב, יתרת אורך חיים חדשה. יתרת אורך חיים חדשה, אמרו לי שבראשון לשביעי אורך החיים מאותו יום והלאה הוא 4.5 שנים. אבל 4.5 שנים הזה נכון ליום ראשון לשביעי 11. באיזה יום אני נמצאת? בראשון לראשון. מה אני צריכה לעשות? להוסיף עוד חצי שנה, נכון? כדי להגיע לראשון לראשון 2011. אז לא מוסיפים
מה? הנכס הזה יחיה מעכשיו, עוד 5 שנים, 11, 12, 13, 14, 15. עד דצמבר 2015, אה? חייב. כל החשבונאים במועצה גם אנחנו... מה נעשה? אין ברירה, אל תתביישו בזה. טוב, אז יש לנו פה 5 שנים, ואם אנחנו ב... אם אנחנו בסכום ספרות ונותרו 5 שנים, מה אנחנו צריכים לעשות? לחשב סכום ספרות שנים. אז סכום ספרות 5 כפול 6 חלקי 2 15. אז אמרנו, אלה הנתונים שמעכשיו והלאה, כל עוד לא יהיה שום דבר אחר, לא יהיה שיפוץ או לא יהיה עוד שינוי אומדן, אתם משתמשים בהם. עכשיו איך נחשב את הוצאות הפחת? חובה. חובה הוצאות פחת, זכות פחת נצבר. כן. הטעות היא שאת לא מפחיתה עלות מקורית. עד עכשיו, השינוי הזה הוא לא נכון מיום הרכישה, הוא נכון מהראשון לראשון 11 והלאה. כשאתם מפחיתים עלות מופחתת, אתם חייבים להפחית יתרת אורח חיים. כי כשאתם מפחיתים עלות מופחתת, זה עלות מופחתת, זה היתרה של העלות שטרם הפחתתם. כמה נותר ליתרה הזו? רק עוד 5 שנים, לא נותר לה עוד 7 שנים. אם תפחיתי את ה-282 על פני 7 שנים, את תקבלי עוד שנתיים שהנכס הזה בכלל לא אמור לחיות, ואת מחיה אותו. הוא לא חי, הוא לא נותן אף, אי אפשר להשתמש בו. בסדר? כשאתם עובדים עם עלות מופחתת, מילת המפתח שלכם זה יתרת אורך חיים. בין אם היא חדשה ובין אם היא לא חדשה. גם אם לא שינו אותה. גם נגיד ולא היו משנים לנו אותה פה. הייתם צריכים לקחת 5 שנים פחות 2009 ו-10 שחלפו. אתם צריכים להפחית על פני 3 שנים. בסדר? מילת המפתח, כשאתם מפחיתים עלות מופחתת, וזה נכון גם לשינוי עומדן, וזה נכון גם לשיפוץ, וזה נכון גם למענקים, כשאתם מפחיתים עלות מופחתת, אתם מחפשים יתרת אורח חיים לאותו יום של העלות המופחתת. אתם לא יכולים להפחית עלות מופחתת עם אורח חיים מקורי, ואתם גם לא יכולים להפחית הפוך אורך חיים, עלות מקורית עם יתרת אורך חיים. אתם חייבים לעבוד באותו בסיס. אם אתם מפחיתים עלות מופחתת, אתם מפחיתים על פני יתרת אורך חיים. אם אתם מפחיתים עלות מקורית, אתם מפחיתים על פני אורך חיים מקורי. אי אפשר פה. זה כלל אבל שאתם צריכים להיות איתו אחידים. אנחנו נראה את זה גם בהמשך עם הענקים, שכל פעם אפשר להפחית את ההכנסה הנדחית. או את היתרה המופחתת, או את המקורי. לא מתייחסים אליו אף פעם. התייחסנו אליו כי ראינו שבראשון השביעי אורך החיים היה 4.5, הוספנו עוד חצי כדי להגיע לראשון הראשון. אמרתי, יכלו לבלבל אתכם עם תאריכים, להגיד לכם ב-20 בספטמבר, ב-20 ל... אז שינוי שיטה מטופל כשינוי עומדן, תחילת שנה. שיפוץ מטופל מהיום. שיפוץ מיום השיפוץ והלאה. שיפוץ. שיפוץ, זכאות למענק. נדבר על זה היום, יהיה לנו זמן. טוב, אני הולכת לחשב עכשיו הוצאות פחת. אז אמרנו שהוצאות הפחת, אנחנו נגיע לזה בסוף. כן. כשאנחנו נחשב הוצאות פחת מהיום והלאה, אנחנו נשתמש בעומדנים האלה. אנחנו בעצם נפחית את ה-282,000 פחות הגרת החדש כפול הסכום ספרות החדש שחישבנו שזה 5/15. סך הכל 90,667. אז זה עלות מופחתת. וזה גרת חדש וזה 5/15. ובואו נראה את המאזן. מה יש לנו במאזן? העלות השתנתה, 450, לא השתנתה. פחת נצבר, התחלנו מ-168,000, יתרת פתיחה, והוספנו 90,667 פחת השנה.
סך הכל 258,667. שאלה פתוחה, אני מעגלת, או למעלה או למטה, מה שהכי קרוב. בשאלה פתוחה, לא להשאיר נקודות. שאלה סגורה, יהיה לכם הנחיות ברורות בכל שאלה. אם פה היה כתוב לך את שתי ספרות, מה זה היום? מה? להגל עד שתי ספרות? להגל הזה, להגל למעלה או למטה. אבל אם היו אומרים להשאיר את ה... להגל למספר שלם, זה השאלה. כן. לא להגל שתי ספרות אחרי הנקודה. זה להשאיר. להשאיר עד שתי ספרות אחרי הנקודה. בסדר, אתם תראו בחינות שנים קודמות, ואתם תבינו. גם אם אתם תגיעו לתשובה, בוא נאמר, אתם לא תתבלבלו. נגיד אם יצא לכם, נגיד לא יהיה רשום להגל, ותקבלו תשובה במחשבון, 10,558.2. אז אתם תראו, אם זו התשובה הנכונה, אתם תראו 10,500, אפילו לא זוכת מה אמרתי. אבל אתם תראו את המספר הזה. בסדר? אל תדאגו מזה, שזו תהיה הדאגה האחרונה שלנו. לא לדאוג מזה, בסדר? טוב. הגענו ל-2012 ואמרו לנו שמכרו את המכונה בראשון לשביעי 2012. אם מכרו את המכונה בראשון לשביעי 2012, זה אומר שהשתמשו בה רק חצי שנה. ולכן זה אומר שניתן ביטוי להוצאות פחת אך ורק של חצי שנה. הוצאות הפחת לחצי שנה התבססו גם הם על הנתונים החדשים שחישבנו. ברגע שהיה לכם שינוי עומדן, יש לכם נתונים חדשים שישמשו אתכם לחישוב הוצאות הפחת מאותו יום והלאה. ולכן ב-2012 יש לנו הוצאות פחת חצי שנה עד המכירה. שוב פעם, אנחנו יוצאים מה-282,500, פחות 10,000, כפול מה? עכשיו... 282,500. נכון, צודקים. 282,000, פחות 10,000, הגרת החדש, כפול, כמה נשאר לי? 4/15, כפול חצי. 36,267. והגענו ליום המכירה. ביום המכירה, בראשון לשביעי 2012, אנחנו בעצם מקבלים כסף, מוכרים את המכונה, ולכן אנחנו צריכים לגרוע אותה מהספרים. בשאלה הקודמת הייתה לנו מכירה, בראשון לראשון 12, שרגע לפני הצגנו מאזן. זוכרים? לקחנו את היתרות מתוך המאזן והיה לנו קל. אבל בראשון לשביעי שיש לנו פה מכירה, אין לנו מאזן. אז מטעמי נוחות בלבד, אני מציגה מאזן רגע לפני המכירה. לא חייבים לעשות את זה, מי שלא נוח לו, מסרבל אותו. אני עושה עכשיו... עלות ופחת נצבר, נכון? מה? אז מה? לא הבנתי. כרטיס? לא, אני יותר נוח לי ככה, אני לא עובד עם כרטיסים. ברגע ש... אני מיסודות המערכת, אני כבר לא עובד עם כרטיסים. כן? מי? מי? אלון לימד יסודות המערכת. זה רק מטעמי נוחות, הכרטיסים. כל אחד... והפרשה לחומס וזה, אני עובד עם כרטיסים. אבל פה לא... טוב, אז מאזן ראשון לשביעי 2012. רגע לפני מכירה. ואני עושה את זה שוב פעם, אני אומרת, רק מטעמי נוחות, מי שלא רוצה שלא יעשה, אני עושה את זה כדי שזה יקל עליי לפקודת יומן למכירה, שאני אדע בדיוק איזה יתרות לגרוע מהספרים. אז מה יש לי באותו יום? איזה עלות? 450. של 450. פחת נצבר, יש לי פחת משנה קודמת, 258,667, פלוס 32,267, 294,933. זה מה שישמש אותי למכירה. זה מאזן רק רגע לפני מכירה, ואותו אני הולכת למחוק עכשיו, לאפס אותו. בסדר?
זה אמרתי, זה שלב ביניים, לא חייב לעשות אותו. עכשיו אני בפקודת יומן למחירה. חובה מזומן, אני יודעת את המזומן? לא יודעת. חובה, פחת נצבר. עכשיו קלי, אני יודעת שהפחת הנצבר שלי הוא 294, 933, זכות מכונה. מה? שלושים ושש, נכון. אבל זה לא טעות קריטית, התוצאה שלי נכונה. זכות מכונה, אמרו לי שיש רבע הון. של 5,000 ופלאג נאמבר. זה המזומן. 160,067. אם נסתכל על המאזן, ה-31 לדצמבר 12. מה יהיה לנו במאזן? מאזן 31 לדצמבר 12. אפס, המכונה נמכרה. ודוח רווח והפסד. הוצאות פחת של חצי שנה, 36,267, ולא לשכוח רווח הון של 5,000. כן, אבל אני עושה איתכם עכשיו סיכום כזה קצר של כל השינוי אומדן, תיקון טעות. בטח, ברור. לא, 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 לא. חייבים לדעת גם נטו וגם ברוטו, ובהחלט בכל שאלה זה מצוין. יכול להיות בשאלה האמריקאית שתראה שזה לא רשום לך, לא נטו או ברוטו, אבל כנראה שאז ההשפעה היא, זה לא משנה. כן, חייב. טוב, אז השינוי הראשון ראינו שזה שינוי אומדן, ואמרנו ששינוי שיטה גם מטופל כשינוי אומדן, ולכן נכנס פה גם שינוי שיטה. ואמרנו שכשיש לנו שינוי אומדן, אנחנו מטפלים בו לתחילת השנה. תחילת שנה, בעצם החברה באה, כמו שראינו בשאלה, העריכה מחדש את האומדנים שלה, זה לא אומר שמה שהיה עד היום זה טעות, פשוט מהיום והלאה, מתחילת השנה, האומדנים החדשים הם אלה שישמשו אותנו לחישוב הוצאות הפחת. אז מה בעצם אתם צריכים לבוא לעשות? לעמוד בתחילת שנה, כמו שראינו, לחשב עלות מופחתת, יתרת אורך חיים ואומדנים חדשים. בסדר? כמו שראינו, עלות מופחתת, יתרת אורך חיים, אומדנים חדשים, אם יש גרת חדש, אם יש שיטת פחת חדשה. זה מה שאנחנו עושים בשינוי אומדן. וגם העלות המופחתת היא לראשון לראשון? הכל לראשון לראשון, הכל לתחילת שנה. הכל, כל הנתונים החדשים לאותו יום. בסדר? לאותו יום, ליום, לתחילת שנה. כמו שעשינו בתרגיל. אחרי שינוי אומדן יש לנו תיקון טעות. תיקון טעות גם. לא משנה לכם באיזה תאריך זה התרחש או התגלה. התגלה, סליחה. לא משנה, אומרים לכם בראשון לשביעי התגלה שהחברה טעתה וכך וכך וכך. אתם מטפלים בתיקון טעות בתחילת השנה בה התגלתה הטעות. אז גם פה טיפול חשבונאי לתחילת השנה בה נודע על הטעות. אם אומרים לכם, בראשון לשביעי גילתה החברה שהיא עשתה טעות, ותכף נראה מה זה למשל טעות, אתם טיפול חשבונאי תחילת שנה. מה זה למשל יכול להיות טעות? שאומרים לכם שביום הרכישה, נניח,
לחברה היו הוצאות הרכבה של המכונה, שבמקום להבן אותם לנכס, שראינו שכבר מותר להבן עלויות הרכבה, במקום להבן אותה לנכס, מה החברה רשמה? הוצאה. חובה הוצאה, זכות מזומן, במקום לרשום חובה נכס, זכות מזומן. מה שאתם צריכים לעשות בתיקון טעות בעצם, אתם מתקנים את היתרות המאזניות בגין שנים קודמות. ששימו לב, זה משהו שאתם לא עושים פה בשינוי עמדן. שינוי עמדן אמרנו, מה שהיה עד היום, זה היה וזה היה נכון לאותם שנים, מהיום והלאה נטפל בעומדנים החדשים. רק לתחילת שנה, אבל לא... אתה עומד בתחילת שנה ואתה מתקן אחורנית. את היתרות המאזניות בגין השנים הקודמות. תכף נראה. אבל היא אמרה שאנחנו לא עושים בסוף את ה... אתה לא חוזר אחורה. נכון, זה מה שאמרתי. לא חוזרים אחורה, מתקן בגין שנים קודמות את הפחת הנצבר, את העלות ואת העודפים. בתחילת השנה אתה עושה את זה. אז אמרנו, בתחילת שנה, אז יש לכם שני תיקונים. בואו נראה תיקון ראשון. תיקון ראשון יש לכם במישור העלות. בואו נלך, נצמד לדוגמה הרגע שנתתי לכם, שהחברה בטעות לא יבנה הוצאות הרכבה. היא לא יבנה בטעות הוצאות הרכבה, אז עכשיו אני מתקנת את עלות הנכס. מה אני צריכה לעשות לנכס? להגדיל אותו. נכון? בטעות לא הגדלתי אותו ביום הרכישה. אז חובה, עלות, נכס, זכות, מול מה? מול? אני מתקנת יתרות מאזניות בלבד. אני לא יכולה לתקן שוב פעם סעיפי הוצאה, כי הוצאה זו הוצאה שהיא שייכת לשנה, והשנה היא כבר נסגרה, והכרטיס הוצאות התאפס. אני לא יכולה לתקן יותר מול הוצאה. אבל לאן כל ההוצאות וההכנסות הולכות? לעודפים. אז שימו לב, יש פה זכות עודפים. בואו נבין את ההיגיון. בשנה הראשונה שהחברה קנתה את המכונה, בטעות היא רשמה חובה הוצאה. בטעות. זה שהיא רשמה חובה הוצאה, מה היא עשתה לעודפים? היא רשמה הפסד לעודפים, היא הקטינה את העודפים. איך מקטינים עודפים? חובה או זכות? חובה. מה אני באה ועושה עכשיו? מזכת העודפים, אני בעצם מתקנת את סעיף העודפים בגין הטעות הזו. אז עכשיו החזרתי לעודפים את סכום ההוצאה. שימו לב, התיקון היה יכול להיות גם מצב הפוך ממה שאני אומרת, שבטעות זקפו משהו לנכס וזה היה צריך להיות הוצאה. אז יכול להיות פה או להפך, הפקודה. נחזור עוד פעם על ההיגיון? רגע, אז פקודה ראשונה, מישור העלות. בשנה שהחברה קנתה את המכונה, בטעות היא רשמה חובה הוצאה זכות מזומן. במקום חובה נכס, זכות מזומן. נכון, אמרנו, היא הייתה צריכה להבן? לא, עזוב הוצאות פחת, אני במישור העלות. העלות שלי הייתה קטנה מדי, נמוכה מדי. אז עכשיו הייתי צריכה להגדיל את העלות. זה הבנו חובה עלות, אבל למה זכות עודפים? בשנה שקניתי רשמתי הוצאה, רשמתי הפסד, והוא בכלל לא היה אמור להיכנס לרווח והפסד, ולכן הוא גם לא היה אמור להשפיע לי על העודפים. אז בעודפים שלי בעצם הקטנתי אותם, חייבתי אותם סתם. אז עכשיו אני מתקנת, אני מזכה. זה מישור העלות. דבר שני, יש לי את מישור הפחת הנצבר. יכול להיות שחגית הראתה לכם את זה בפקודה אחת, זה בהחלט יכול להיות בפקודה אחת, אבל אתם יכולים להבין את זה גם דרך שתי הפקודות, יכול להיות שזה ידבר יותר לחלק מכם. מישור הפחת הנצבר. לפני זה, שימו לב שרשמתי פה או להפך. למה או להפך? כי יכול להיות שעשו הפוך, שיבנו לרכוש הקבוע במקום לרשום את זה כהוצאה. ואז בעצם הייתי צריכה להקטין את העלות ולחייב את העודפים. בסדר? אז או להפך. בואו נראה מישור הפחת הנצבר. אני עם אותה דוגמה הראשונה שנתתי. בעצם העלות שלי כל השנים האלה הייתה נמוכה יותר. אם העלות שלי הייתה נמוכה יותר, אז כמה ההוצאות שרשמתי כל שנה, הוצאות פחת, היו נמוכות יותר. אז עכשיו הפחת הנצבר שלי, מה אני צריכה לעשות לו? להגדיל אותו בגין אותם שנים שלא רשמתי. אז יש לי זכות פחת נצבר, וחובה מה? עודפים. למה חובה עודפים? כל השנים האלה רשמתי הוצאות פחת נמוכות יותר. לא רשמתי מספיק הפסדים. נכון? במצב שאמרנו שלא רשמתי, לא הבנתי הוצאה לנכס, אז עלות הנכס שלי כל השנים האלה הייתה נמוכה. היא הייתה נמוכה, אז רשמתי כל השנים הוצאות פחת נמוכות יותר. אם הוצאות הפחת שלי היו נמוכות יותר, זה אומר שחסרים לי עוד הוצאות כל השנים. חסרים לי הפסדים. אז אני רושמת את ההפסדים האלה פה, ומגדילה את הפחת הנצבר. בסדר? הבנו את זה.
וזה גם, או להפך, בטח. אבל יש פחד על הרכבה, מה ההיגיון? אמרנו, עלות הרכבה, אפשר להבין אותה לנכס, אם זה הרכבה. אבל זה חלק מהעלויות שהתקן מאפשר לך להבין. כמו שלמלאי אתה מאבין עלויות של הובלה, אז גם במכונה אתה יכול להבין הרכבה וגם הובלה. בסדר? חלק ממרכיבי העלות שלך. כן, פחת נצבר עם הטעות ופחת נצבר ללא הטעות וההפרש. שימו לב שנניח והגענו לשנה מסוימת בתרגיל ויש גם תיקון טעות וגם שינוי עומדן. מה נעשה קודם? קודם תיקון טעות, אחר כך שינוי עומדן. בסדר? כי את קודם תעשי שינוי עומדן ואז על השינוי עומדן. קודם מתקנים את הטעות ואחר כך, מה? אפשר בפקודה אחת. אפשר. בסדר? אבל זה ככה יותר נוח להבין את זה. בתרגילים אין לי בעיה שתעשו בפקודה אחת. בנטו זה יהיה או חובה או זכות, לפי הגדול מביניהם. מה זה? אתם תחשבו את זה. יגידו לך שעלות הובלה בגובה 10,000 לא הובנה לנכס. אז פה אתה תעשה 10,000. תחשב את ההוצאות פחת כמה אתה צריך להגדיל, נגיד יצא לך 20,000, בסדר? של כל השנים עבר. של כל השנים. שאתה עומד בראשון לראשון, מיום הרכישה עד אותו ראשון לראשון. טוב, אז זה תיקון טעות ושיפוץ. בואו נראה מה קורה לנו עם שיפוץ. שיפוץ, אני מדברת על שיפוץ שהוא לא שמירה על הקיים, שהוא השבחה. אם זה שמירה על הקיים, אז מה עושים? חובה הוצאה, זכות מזומן. זה קל. אבל אם זה שיפוץ שהוא השבחה, אז זה חובה, נכס, זכות מזומן. מגדיל לנו את עלות הנכס. שימו לב, כשדיברנו על שינוי עומדן, אמרנו, כל שינוי שיש לי בעלות, בעומדנים, אני צריכה לעצור ולטפל בו. אז גם פה, העלות שלי משתנה. העלות שלי גדלה בעקבות השיפוץ הזה. אם העלות שלי גדלה, זה אומר שמהיום והלאה יש לי עלות חדשה לצורך הפחתה. אם יש לי עלות חדשה לצורך הפחתה, אני כבר לא יכולה להפחית אותה לפי העומדנים המקוריים. כי אני עד אותו יום של השיפוץ נניח, השתמשתי באורך חיים מקורי. אבל עכשיו הצטרף אליי שיפוץ שהוא לא מצטרף אליי מהיום הראשון. הוא מצטרף אליי מאמצע החיים של הנכס. זאת אומרת שאם היה לי שיפוץ ב-100,000 ועשיתי אותו נגיד בראשון לראשון 10, שנותרו לי לנכס עוד 8 שנים, ולא, נניח יש לי נכס שחי 10 שנים, והשתמשתי בו שנתיים, אחרי שנתיים עשיתי לו שיפוץ. אז שיפוץ הזה מצטרף אליי רק אחרי שנתיים. זאת אומרת שאני צריך להפחית אותו 8 שנים, זה לא נכון יהיה להפחית את עלות השיפוץ על פני 10. כולם מסכימים איתי? ואז גם צריך שיפוץ מטופל מיום השיפוץ והלאה, מיום השיפוץ והלאה, ואתם צריכים ליום השיפוץ לחשב עלות מופחתת, למועד השיפוץ, פלוס עלות השיפוץ, ואת כל זה להפחית על פני, מילת המפתח היא יתרת אורך החיים, על פני יתרת. נגיד לעשות חצי שנה על הפחת הקודם שהיה לפני השיפוץ? ברור, עד השיפוץ זה יהיה רגיל. נגיד השיפוץ היה בראשון לשביעי, חצי שנה הוצאות פחת רגילות, בראשון השביעי תבואו, תעצרו, תגידו בואו נחשב עלות מופחתת ליום השיפוץ, נוסיף את עלות השיפוץ ונפחית על פני יתרת אורך החיים. איך? אז רגע, תכף נדבר על זה. רגע, תכף. צריך להבדיל. אחרי שעשית את זה, אז שכל שנה עכשיו אני מתייחס לאותו פחת האלה? מפה, מהעומדן הזה והלאה. זה מעין, כמו, אנחנו מטפלים בזה בעצם כמו שינוי עומדן, כי יש פה איזשהו שינוי בעלות, אבל זה לא שינוי עומדן, זה שיפוץ. שיפוץ שמטופל מיום השיפוץ והלאה. זה לא בקו ישר, נגיד בסכום ספרות. אם זה סכום ספרות, אז אתם צריכים לחשב יתרת אורך חיים ליום השיפוץ, ולפי יתרת אורך חיים לחשב סכום ספרות חדש. פחות הגר, כפול הסכום ספרות החדש, מהיום והלאה. זה רק נגיד עם העלויות, אם יש איזשהו שיפור, ויש נגיד שינוי עומדן. לא הבנתי. אם נגיד היה בהתחלה רגיל, כאילו, איך גרת רגיל, נגיד היה, נגיד 10,000. נו. נגיד היה לי קו ישר. נו. שיניתי את זה. לא, אבל זה לא קשור לשיפוץ. לא, מה שאתה אומר זה שינוי עומדן, זה תחילת שנה. אז עכשיו אני מדברת על זה. עכשיו שימו לב, עד עכשיו דיברנו על מצב שיש שיפוץ.
החברה באה, שיפצה, ואומרים לכם שהשיפוץ הזה גרם להשבחה. אבל שימו לב שברוב המקרים, שיפוץ עושה עוד דברים מסביב. יכולים להגיד לכם שהחברה שיפצה את הנכס, ובעקבות השיפוץ, שברוב המקרים זה קורה, אורך החיים של הנכס גדל, או שפתאום הגרת של הגרת, שמה שהיא יכולה לקבל בסוף החיים, גם גדל. אז ברגע שיש לכם שינוי באומדנים שנובע מהשיפוץ, זה כבר לא שינוי אומדן שמטופל ככה, מתחילת שנה. כשיש לכם שינויים באומדנים שזה בעקבות השיפוץ, זה מטופל מיום השיפוץ והלאה. לא. בסדר? אז נגיד עכשיו היה שיפוץ, שאומרים לי שפה אורך החיים גדל בשלוש שנים. אז אני באה, מחשבת עלות מופחתת, פלוס עלות השיפוץ, מגיעה לעלות מופחתת כולל שיפוץ. מחשבת יתרת אורך חיים חדשה, לפי החדש. נגיד שיגידו לי שאורך החיים המקורי עכשיו הוא לא 5 שנים, הוא 8 שנים. אז אני צריך לחשב 8 פחות כל מה שחלף. עכשיו יתרה חדשה לאותו יום ולהפחית. ואז זה אפשר להישאר תמיד. כן. אבל אם זה אמצע שנה, אז נמשיך לפי אמצע שנה. אמצע שנה, זה אתם מטפלים פה ביום השיפוץ, לא חוזרים להתחלה. אבל השינוי עומדן שהוא בעקבות שיפוץ, זה מיום השיפוץ והלאה. כן, כן. אוקיי. לא יהיה לכם את זה. בסכום ספרות, חבר'ה, אם אתם בשאלה, אם סכום ספרות יורד או עולה, ויצא לכם סכום ספרות של 4.5 שנים או 5.5 שנים, רוב הסיכויים שטעיתם. אתם לא יכולים לעשות 4.5 שנים כפול 5.5 חלקי 2. אתם לא תראו את זה. אתם לא תראו את זה. אם אתם רואים את זה, כנראה טעיתם. אז אני אומרת, אבל אני אומרת שבשאלות ממבחנים, אם מגיע, יוצא לכם אורך חיים כזה, משהו בדרך פספסתם. אז זה הוצאה שוטפת, חובה הוצאה זכות מזומן. מה? אתם תצטרכו להבין שזה, אם זה הוצאה לשמירה על הקיים או שזה השבחה. בסדר? אמרתי, את כל התוצאה הזו אתם מפחיתים על פני יתרת אורח חיים. אם אנחנו באורך, זה לא, זה תלוי באיזה שיטה אתם. חבר'ה, אם אנחנו בשיטת קו ישר, אז אנחנו מחלקים ביתרת אורח חיים חדשה. אם אנחנו בשיטת הסכום ספרות עולה יורד, אז אנחנו מחשבים יתרת אורח חיים חדשה וסכום ספרות חדש בהתאם לאותו מספר. אם אנחנו בשיטת התפוקה, מה נעשה? נחשב את יתרת התפוקה המקסימלית לאותו יום, ואיתה נמשיך. שזה בעצם, כן, התפוקה הכוללת פחות מה שחלף. זה לגבי תפוקה. אני אומרת ואתם יכולים לכתוב. אם אנחנו בשיטת התפוקה, אתם צריכים לחשב פה יתרת תפוקה מקסימלית לאותו יום, שזה בעצם כל התפוקה של הנכס, שיכול להיות שגם יהיה בה שינוי עומדן, יגידו שהיא גדלה. אז אתם צריכים לחשב את היתרה החדשה, היתרה החדשה. לפי כמה חלף, יתרת התפוקה המקסימלית. לא, לא בהכרח. יכול להיות לפי שעות מנוע וזה, זה לא בהכרח. ואם אנחנו בשיטת אחוז קבוע מיתרה פוחתת, שימו לב, יש לנו את הנוסחה 1 פחות גרת חלקי, מה נעשה? גרת חלקי? עלות מופחתת. כן, אם. כל זה, אחד חלקי מה? יתרת אורך חיים. בסדר? מה? זה אחוז קבוע מיתרה פוחדת. שאם יש שיפוץ ואני בשיטה הזאת צריכה לחשב אחוז חדש. צריכה לחשב אחוז חדש. להפחית את העלות המופחתת לפי אחוז פחת חדש. זה זו, עלות מופחתת פלוס עלות שיפוץ, אני שמה אותה פה, גרת חלקי זה, בסדר? אתם תתקלו בזה בשאלות, מי שעכשיו זה נראה לו כמו סינית, אז יכול להיות שזה בסדר, לא בטוח שיפול לכם מהסימון, כי אני התקדמתי איתכם לדברים שיעזרו לכם לשאלות הבאות. אז תפתחו את הדף הזה שרשמתם ותזכרו. שיטת התפוקה, אתם מחשבים יתרת תפוקה מקסימלית? תפוקה השנה חלקי יתרת התפוקה. נגיד אומרים לך שכל התפוקה של הנכס 10,000, חלפו שנתיים, הגעת לשיפוץ. אתה צריך להפחית את התפוקה שעברה בשנתיים, ואז כל הזמן המכנה שלך יהיה יתרת התפוקה.
ולא המקסימלית. ובמה את כותבת את ה... יתרת התפוקה. נגיד אומרים לכם שקנינו נכס בראשון לראשון 2010, שהתפוקה המקסימלית שלו היא 10,000 יחידות, שעות, לא יודעת מה. עבר 2010, השתמשנו ב-1,000. עבר 2011, השתמשנו ב-2,000 שעות. והגענו לראשון לראשון 12, ויש לנו שיפוץ. ואומרים לי שב-2012 השתמשתי ב-3,000 נגיד. אז אני אעשה 3,000 חלקי 10,000 פחות 3,000. זה יתרת התפוקה והיא תשמש. זה על 1,000 ו-2,000 שכבר השתמשתי. זה בעצם, זה יתרת התפוקה. בסדר? ליום השיפוץ. לגבי מענקים, מענקים היא דיברה איתכם גם, נכון? התחילה? אז מענק אנחנו מטפלים מיום הזכאות, מיום הזכאות והלאה. מענקים אני עושה על קצה המזלג, כי אני יודעת שהיא עוד לא סיימה איתכם. מענק אנחנו מטפלים מיום הזכאות והלאה, והחזר מענק היא התחילה? סיימה? לא, אבל היא אמרה שלא סיימת את הדוגמה. והחזר מענק, מה אנחנו עושים? החזר מענק, בשנת ההחזר, לא מעניין אתכם באיזה תאריך זה נדרשה להחזיר, החזר מענק מטופל לתחילת שנה. החזר מענק תחילת שנה, כשאני, יום הזכאות למענק הוא יום הטיפול החשבונאי, זה היום שבו ממנו אני מתחילה לטפל במענק, ולא מועד הקבלה של המענק בפועל. בסדר? מה? החזר מענק מתחילת שנה. טוב חבר'ה, אני אפרסם לכם שיעורי בית. ביי.